פרשת השבוע, פרשת יתרו. בפרשת יתרו אנחנו רואים דבר מופלא. כמה וכמה דברים מופלאים, אבל הדבר הראשון שבולט, שהפרשה נקראת בעצם על שם של כהן מדיין, אדם שעובד עבודה זרה, שעבד כל החיים שלו, עבודה זרה, אבל היה לו רגע של אמת. כל החיים שלו הוא החטיא את הרבים, כל החיים שלו הוא בא ועשה מעשים אשר לא יעשו. המדרש אומר, עבד את כל העבודה זרה שבעולם, עשה את כל הדברים הרעים, ונהיה פתאום חותן משה. ולא רק שהוא נהיה חותן משה, עוד הוא בא ומייעץ כל מיני עצות, כל מיני דברים, ומשה רבנו מקבל את העצות שלו, כמו שהתורה מספרת, בפרק י' ח' מפסוק י' ג' עד סוף הפרק, את כל מה שיתרו יעץ, אם משה רבנו שמע לו, זה מראה את הענוותנותו של משה רבנו. הפסוק בתהילים אומר, בפרק קי"ט, פסוק צדיק ט', מכל מלמדי השכלתי. אומר דוד המלך, אני, מכל מי שרוצה ללמד אותי, אני מוכן ללמוד. כמה זמן אני רוצה ללמוד? לא אחרי רבע שעה אומרים לך, תעצור אדוני. אפשר לקצר? אומר דוד המלך, מכל מלמדי, כל מי שרוצה ללמד אותי, לא משנה מי, לא משנה מה, לא משנה כמה, אני מוכן ללמוד. ומכל אחד אני ילמד מה יכול ללמד אותי. בא שלמה המלך, הבן שלו, במשלי, פרק ו' פסוק ו', אומר, לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. מה זה לך אל הנמלה עצל? אומר, אל תגיד לי שאתה רק לומד מי... כל מלמדי, אלו שיכולים לבוא וללמד אותך, יש להם ישיבה, יש להם דרשות, יש להם הרצאות, אלא אפילו מנמלה. מנמלה אתה יכול לבוא וללמוד. נמלה? כן, מנמלה. אז אנחנו היום נלמד כמה דברים, כמה מוסרים, שאפשר ללמוד מהנהגת בעלי החיים. יש גמרא במסכת בבא בתרא, בדף כ"ג עמוד ב'. הגמרא שם כותבת שגוזלים, אדם מוצא גוזלים שמדדים, לא יכולים כל כך לעוף, עדיין הכנפיים שלהם לא מאומנות מספיק בשביל לעוף, והגוזלים מדדים, מדדים. עכשיו צריך לעשות השבת עבדה, אתה לא יודע של מי הגוזלים. אומרת הגמרא, אתה צריך לבדוק בתוך 50 אמה, תוך 25 מטר מהגוזלים, לראות האם יש שם איזה שובח, איזה קן של מישהו שגר שם או כל דבר אחר, ועל ידי זה תדע ותכיר מאיפה נפלו הגוזלים, מאיפה הגיעו הגוזלים, כי הם מדדים, הם קופצים ממקום למקום. טוב? בדף כ"ג עמוד א', הגמרא אומרת ש-50 אמה זה שיעור ש... גוזלות, שיונים, סוויים. יותר מ-50 אמה, הם לא צריכים ללכת. לכן בדרך כלל, ה-50 אמה שאתה מוצא, זה השיעור שלהם. הגמרא גם אומרת שגוזלים לא מדדים יותר, כי הם לא רואים את הקן. יש שם כמה וכמה סוגיות, יש על זה שולחן ערוך, בחושן משפט, סימן רש סמך, סעיף ח' ועוד ועוד ועוד. לא ניכנס לכל זה. אבל הגמרא שמה אומרת שב-50 אמה העופות ממלאים את הקרס שלהם. הכוונה סוויים, בתוך רדיוס של 50 אמה מהקן, יש מלא גרעינים, פה גרעין, שם גרעין, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד. לכן הם לא הולכים מעלה. בר בירמיה, אחד מגדולי המוראים, שאל שאלה. מה הדין מצאת גוזל עם רגל אחת בתוך 50 אמה, רגל אחת מחוץ ל-50 אמה? מה אתה עושה? שאלה. אמרת לי 50 אמה הם לא עוברים. עבר ברגל אחת, זה נחשב או לא? אומרת הגמרא, תפסו את רבי ירמיה, הוציאו אותו מבית המדרש, זרקו אותו. זרקו אותו מבית המדרש. אומר רש"י, למה? כי אתה משגע אותנו בשאלות לא מצויות. סתם אתה ממציא. תוספות אומרים עוד יותר. אם חז"ל אמרו שעופות מדדים עד 50 אמה, אין יותר.
אין מושג כזה של יותר. באמת הגמרא בבבא בתרא בדף קוף סמכי כותבת שעל ידי מעשה שהוא הראה ענווה, החזירו אותו לבית המדרש. כי פה בהתחלה הם חשדו בו, מה אתה יכול להיות יותר חכם מחזל? יש הרבה כופרים שלא מאמינים בתורה שבעל פה, יהודים משיחיים למיניהם, שהם באים ומדברים נגד הרבנים, נגד התורה שבעל פה. למה? הם אומרים, אנחנו יותר חכמים מהרמב״ם, אנחנו יותר חכמים מהבאי, אנחנו יותר מסייג, גאווה, גאווה סרוכה. זה הדבר היחיד שיש להם. ורבי ירמיה שאל, מה הדין? רגל אחת בתוך 50 אמה, רגל אחת מחוץ 50 אמה. הוציאו אותו מבית המדרש. טוב. עכשיו, השאלה למה הוציאו אותו מבית המדרש? אז תוספות אמר את המידה הזאת, שהוא בא ושאל על חזל, כאילו, הם לא מדייקים. חזל אמרו, אל תשאל. אני בסייעתא דשמיא הסברתי את זה על דרך המוסר, כמה מוסר אנחנו צריכים ללמוד מיונים. אמרתי בכולל, יש בן אדם, יש לו מה לאכול היום, יש לו פרנסה ברוך השם. הוא גומר את החודש, הוא גומר את החודש. סביע, אתה סביע, כן, אכלתי עכשיו, גמרת, כן. למה אתה דואג מה יהיה אחר כך? הרי היונה, אחרי שהיא ממלאת את הקרס שלה ב-50 אמה, היא לא עושה אפילו פסיעה אחת יותר, אחת. זהו, עוצרת. ואתה לא רק לא עושה פסיעות, לא מפסיק ללכת, להתארתר. 8 שעות עבודה, זה רק משמרת ראשונה. 8 שעות, משמרת שנייה. 8 שעות, משמרת שלישית. כלבים צועקים במשמרות, הגמרא אומרת בתחילת ברכות. כלבים צועקים במשמרת הראשונה של הלילה, והוא גם צועק. למה מסכן? כבר אין לו כוח בעבוד. משמרת שנייה, חמור נוער. גם הוא נוער. ער ללא הפסקה. למה? עוד כסף, עוד כסף. אז היונים, 50 אמה, אוספים את האוכל שלהם, עוצרים. ואתה, האדם, עובד ללא הפסקה. אמרתי בעצם, אם האדם עובד יותר ממה שהוא צריך, הוא לא יחזיק מעמד בבית המדרש. אם הוא דואג כל הזמן, מה אני אעשה עם הפרנסה? יותר ממה ש... עכשיו אתה שבע, היום אתה שבע, היום יש לך מה לאכול? שילמת היום את התשלום של היום מה שאתה צריך? מה אתה דואג מה אני אעשה עוד חודש? על דה פקוע לרבי ירמיה מבית מדרשה, הוציא אותו מבית המדרש. לרמוז, אתה לא תחזיק מעמד בבית המדרש עם הדאגות האלה. אם אתה חושב שצריך לעשות עוד פסיעה אחת יותר ממה שיש לך היום, שלום. זה מה שאמרנו, שבעצם רעיון מוסרי שאנחנו צריכים ללמוד ממוסר מהאבות. הגמרא אומרת בעירובין בדף קוף, שאפשר ללמוד צניעות מחתול, גזל מנמלה, ועוד כל מיני מידות, מה שכתובים שם בגמרא. שאפילו מחיות צריך ללמוד, מלפנו מבהמות הארץ. יש דבר נוסף שאנחנו באים ולומדים פה בעצם מפרשת השבוע של יתרו. יתרו מגיע ומספר את כל הניסים שהוא שמע ומשה מספר לו בחזרה וכולי וכולי. ויאמר יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה אשר הציל את העם מיד מתחת יד מצרים. שתי הצלות. הציל אתכם מיד מצרים, ומיד פרעה, והציל את העם מיד מצרים, מתחת יד מצרים. כי עם ישראל הם משובדים גם בגוף וגם בנפש. ואתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. מה זה? ממה התפעל יתרו? מזה שיש מידה כנגד מידה. בדבר הנפלא הזה. בדקות המיוחדת, הקדוש ברוך הוא תופס את האדם בדיוק במידה שהוא התנהג עם אחרים. בדיוק במידה. עכשיו בעצם כמה אנחנו צריכים לבוא ולהקפיד לזכות את הרבים שהם יבואו ויגידו את המשפט הזה. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. זה קידוש השם מעין כמוהו. היום יצא לי לנסוע לאיזה דרשה, ברוך השם, ובחזור עליתי עם נהג מונית, שהיה נהג מונית ערבי. טוב, נהג מונית ערבי יותר נוח לפעמים, למה? כי לא צריך להחזיר אותו בתשובה. אפשר... אז אמרתי לו, יש לך איזה סיפור לספר? אמר לי, בואי אני אגיד לך, תראה, כמה פעמים
עלו בחורים, אומר לי, חילונים, לא כמוך, לא... אומר, הייתי איתם 6 שעות, נהג, 6 שעות. נוסע ממקום למקום, נוסע ממקום למקום. פתאום הבן אדם אומר לי, תעצור לי כאן, אני הולך כמה דקות להביא את ה... כמה דברים מהבית. השאיר את חברה שלו באוטו. אומר, אנחנו מחכים 5 דקות, 10 דקות, 15 דקות, 20 דקות. ואז החברה שלו אומרת לו, אולי אני אלך אקרא לו. הוא מהניסיון המר שלו כבר ידע שעשו לו כמה פעמים כזה דבר, שבאו וברחו. אז הוא אמר לה, לא, את לא הולכת. תשלמי לי ואז תלכי. תפס אותה. היא התחילה לצעוק, מה אתה עושה? אתה נוגע בי, אתה זה. החליטה להעליל עליו עלילות. מיד הגיעה המשטרה, עצרו את שתיהם. לקחו אותו לעוד 3 שעות במעצר. סיפר כל הקצין, על הקצין שחרר אותו, אמר לו, בסדר, סגור את התיק, תוותר על מה שיש לך. יאללה, אין מה לעשות, מה תעשה? כפרה. טוב. ואז הוא אמר לי משפט הערבי הזה. אצלכם, ברוך השם, חמדולה, אין את הדברים האלה. אין אצל החרדים הדתיים. אומר, אם יעלה לי בחור חרדי, יגיד לי, תחכה לי שעה, שעתיים, 3, אני מחכה לו. מאמין. אני יודע, לא יגנוב אותי. אבל חילוני יגיד לי לחכות לו 2 דקות, לא מחכה לו. תשלם מראש. אם לא, לא מסיע אותך. הוא אמר לי, אני לא יודע, אתם חרדים מגיעים מקום, מקום, כל מקום שאתם מגיעים מבריחים את הפשע, מבריחים את העבריינים, נותנים אור להמיס, לכולם. אמרתי לו, אל תדאג, עוד מעט כולם יהיו דתיים. בעזרת השם. אל תדאג. זה נהג ערבי אומר. נהג ערבי. וזה בדיוק מה שקרה עם יתרו. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. רואים שהחינוך החרדי מצליח. רואים שהחינוך היהודי האמיתי, האותנטי מצליח. כמה שניסו לעקור את החינוך ולהמציא המצאות ולהגיד כן, ככל הגויים בית ישראל, ונלמד אותם ונבלבל להם את המוח ושהם יהיו ככה, רואים איפה נמצאים הפירות הטובים, איפה נמצאים הפירות המבורכים. יגידו לך, כן, אבל גם אצל הדתיים יש ככה, גם הרוב. נהג מונית אומר לך, הערבי, אני מוכן לחכות, יעלה לי בחור ישיבה, אני מחכה לו 2, 3, כמה שיגיד, מאמין לו. זה דבר גדול שהבן אדם, כל אדם תפקיד שלו לבוא ולעשות כל מקום שכולם יגידו, ואתה ידעתי כי גדול השם. להגדיל את שם השם. הגמרא במסכת נדרים, בדף כ"ד עמוד א', כותבת, מה ההבדל בין כלב למלך? מה ההבדל בין כלב למלך? שתיהם אוכלים, שתיהם שותים, שתיהם נהנים, שתיהם כל הזמן שומרים עליהם, שתיהם כל הזמן לא הולכים לשום מקום לבד. מה ההבדל בין כלב למלך? אז אחד אמר, הרצועה. קודם כל יש מלכים שיש להם גם רצועות, כל מיני שרשראות, כל מיני זה. דבר שני, יש כלבים שאין להם רצועות. מה ההבדל? אומרת הגמרא, כלב כל הזמן נהנה, אבל לא מהנה. הוא לא חושב איך להנות אחרים. הוא רוצה כל הזמן ליהנות, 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 ליהנות. לאכול, לשתות, עוד לאכול, עוד לשתות, לטייל, להשתולל. אבל מלך מהנה אחרים ולא נהנה. כל אדם צריך לחשוב, האם כמה אחוזים הוא כלב, כמה אחוזים הוא מלך. יש אנשים כל הזמן אוהבים רק ליהנות, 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 תן לי ותן לי ותן לי. ואתה יכול לעשות לי ככה? אתה יכול לתת לי עוד? איזה אוכל טעים עשית, יש לך עוד? אתה יכול לתת לי את המנה שלך? נכון, אתה לא רעב היום? לא, כי פשוט ראיתי שבסנדוויץ' שלך יש פסטרמות טובות, אתה לא רעב היום? מה לא רעב? זה אשתי הכינה לי מהבית, מה זאת אומרת אני לא רעב היום? אתה יודע מה, אני אביא לך, יש לי תפוח, אתה מוכן? קח תפוח, תביא לי. איזה דבר זה, איזה דבר זה, מה יש לך? תן לי לאכול את האוכל שלי, ועד שסוף סוף אתה אוכל, אתה רואה בן אדם, העיניים שלו בפנים.
יצא לך חשק לאכול, לא, לא, מה אתה מסתכל? כל הזמן, תאווה, תאווה, עוד דבר, כמו כלב. תאווה, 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 תאווה. ליהנות, ליהנות, אבל פעם אחת תעיז לבקש ממנו ביס, מה הוא יגיד לך? תגיד לי, אתה לא מתבייש, זה ארוחה שאינה מספקת לבעליה. איזה ארוחה שאינה מספקת? תסתכל, בגט יותר גדול מכל הראש שלך. יש לך פיתה שאתה יכול לעשות בחור ולעשות בארבע כנפות. חיוב ציצית יש לפיתה שלך. הוא אומר לך, לא, זה ארוחה שאינה מספקת לבעליה. הוא אומר לך, אתה יודע שזה מדור שלישי בגיהנום. אני לא, לא אכפת לי להביא לך, אבל אני מרחם עליך. שלא תהיה בגיהנום. כן, ולמה לא ריחמת עליי, שהיה לי פרוסה אחת? לא יודע, אתה לא צריך לאכול. אתה צדיק. זה כלב, זה כלב. אני קלבין דצבחין הב-הב, הזוהר אומר. מה הכלב? הב-הב, למה הכלב אומר הב-הב? אב בארמית זה תן, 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 תן. עכשיו גמרת לתת לו, נתת לו בונזון, נתת לו דוגלי, מה הוא אומר? אב, תן עוד. קיבלת עכשיו, אב. עוד, קיבלת, אב. אבל מלך, מה הוא? מהנה ולא נהנה. הוא לא מחפש, רגע, רגע, ממה אני יכול לקחת? מה אני יכול, רגע, רגע, איך אני יכול לנצל? איך אני יכול עוד לקחת? זה לא מלך. זה כלב. כל אדם צריך להיות בחיי נישואים, כל אדם צריך להיות עם תלמידים, בתורה, לא משנה מה. להיות יותר מלך מכלב. אז לפעמים יש בעל שהוא כל הזמן מחכה מתי אשתו תעשה בשבילו. והאישה ממחכה, מתי הבעל יעשה בשבילה. זה זוג כלבים. הם לא צריכים לגור בבית, יכולים לגור במלונה. יותר זול גם. יותר זול, זה זוג כלבים. כל אחד מה רוצה? ליהנות, ליהנות, ליהנות. אבל אם הם, כל אחד רוצה להנות אחרים, להנות את אשתו, לא להנות, להנות, הוא מהנה אותה, זה מלך. הם, מגיע להם לגור בארמון, מגיע להם לגור, זה השראת השכינה. איך זה קשור אלינו לפרשה? אנחנו רואים בפרשה שלנו, שמשה רבנו לקח בחזרה את ציפורה אשתו. הפסוק השני בפרשה, ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה. יתרו לקח את ציפורה שהייתה הבת שלו אחר שילוחיה, וכל זה הוא בא למשה רבנו. מה זה אחר שילוחיה? אומר רש"י, אחר שילוחיה, כשאמר לו הקדוש ברוך הוא במדיין, בספר שמות פרק ד' פסוק י"ט, לך שוב מצרימה, ושם בפסוק כ', ויקח משה את אשתו ואת בניו, ויצא אהרון לקראתו. אהרון יצא לפניו. שאל אותו אהרון, מי הם הללו? משה הרי הגיע ממדיין למצרים, כדי להוציא את עם ישראל ממצרים. אז הוא לקח איתו את אשתו ואת בניו, לא השאיר אותם לבד. אז שאל אותו אהרון, מי אלו? אמר לו, זה אשתי ושתי בניי. אמר לו אהרון, ולאיפה אתה לוקח אותם? אמר לו, למצרים. אמר לו, על הראשונים אנו מצטערים ואתה בא להוסיף עליהם. אמר לה, לכי אל בית אביך. נטלה שני בניה והלכה. אז הוא כאילו שלח אותה. משה רבנו רצה לבוא ולהביא אותה איתו למצרים. אמר לו, אהרון, לא. אנחנו על הראשונים מצטערים. על אלו שבמצרים אנחנו מצטערים. למה אתה מוסיף עוד? אפילו ששבט לוי לאבא שיעבוד, אבל למה להוסיף? למה להכניס אנשים לאושוויץ? למה? אפילו שאתה לא עובד שם. לכן הוא החזיר. ופה שואלים המפרשים, למה משה רבנו חשב בהתחלה לקחת אותם איתו? מה ייתן לו ומה יוסיף לו? למה הוא רצה לקחת איתו את משה, את אשתו ואת ילדיו? שמעתי היום מהמגיד הרב שלמה לוינשטיין שהביא בשם האחרונים, אחד ספרי האחרונים, שתירץ ואמר שלא יגידו למשה רבנו, אתה הולך לפרו ואומר לו תוציא את עם ישראל והוא לא רוצה וכל דבר לוקח זמן ועד שזה קורה וכל מכה לוקחת שבוע ואז הפסקה שבוע, יותר מדי זמן זה לוקח. אתה יודע משה רבנו? למה זה לוקח יותר מדי זמן? כי הילדים שלך לא פה. אבל אם היו הילדים שלך פה, היית מוציא את כולם תוך יום, אה? אתה מכיר, מכירים את האנשים האלה. כן, כן, זה אבל אם היו הילדים שלך, מה היית עושה? משה רבנו לא רצה, לא רצה שידברו.
הוא לא רצה שיהיה חילול השם. לא רצה, לא רצה, לא רצה, חס ושלום. לא, לא רצה, לא רצה, לא רצה. לכן אומר, אני אקח, אקח את הבנים. אקח את אשתי. אסר ממך לזות שפתיים. טוב. אז למה אהרון לא קיבל את זה? אמר לו, אהרון, תראה, תראה. אתה מוליך אותם למצרים. מצרים זה ערוות הארץ, זה 49 שערי טומאה. על הראשונים אנו מצטערים, על כל הראשונים, מה זה הראשונים? כל אלו שהיו צדיקים, גדולים, ראשונים, פתאום היום אנחנו מצטערים עליהם. גדול המחטיאו יותר מן האורגו. כולם היו שם ברמה נמוכה מאוד. אתה בא להוסיף עליהם עוד אנשים שיכולים להתקלקל את הילדים שלך? אז עם כל המחשבה שלך שלא יגידו ושלא ידברו ושלא... הכל, עד חינוך הילדים. עד חינוך הילדים, חינוך הילדים הוא מעל הכל. אמר לו משה רבנו, אתה צודק, החזיר את ציפורה ואת בניו והוציא אותם. אל תרדו למצרים. אבל יגידו עליך שידברו. אבל יגידו שאתה אגואיסט ואתה לא באמת דואג לעם ישראל כי אם הילדים שלך פה... שיגידו, לא אכפת לי. עד החינוך ילדים. ואם אנחנו נתבונן, נראה שזה הבדל נוסף בין מלך לכלב. מלך, מלך שהוא מנהיג, הוא לא סופר מה העם אומר. הוא לא חושב כן מתאים, לא מתאים. מלך במשפט יעמיד ארץ. מלך לא חושב. למה? כי מלך יחשוב. הוא לא מלך, הוא עבד. הוא עבד. עבד עבדים יהיה לאחיו. זה עבד. למה כל רגע הבן אדם הזה אומר ככה, ולצערנו זה הכללה שאומרים בדור האחרון, פני הדור כפני הכלב. כי הכלב כל הזמן מסתכל אחורה, מה אומרים עליו? איפה, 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 איפה לפנות? ימינה, שמאלה, הוא רץ, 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 רץ. ואז מה קורה? מסתכל אחורה. איפה הבעלים הולך? ואז רץ אחרי הבעלים ומשיג אותם. זה ההבדל בין מלך לכלב. הרמב״ם אומר שמלך אין עליו אלא השם אלוקיו. הוא לא חושב, הוא לא לוקח בחשבון כל מיני דברים, כן, לא, עושה ככה, כדאי, לא כדאי. אבל כלב כל הזמן לוקח בחשבון ושם לב מה הוא עושה, מה הוא, וזה הסיבה למה. כי זה ממש מסתדר. כלב כל הזמן רוצה ליהנות. ליהנות, ליהנות. אז אם הקהילה שלו מחללים שבת, אז הכלב, סליחה, הרב שלהם, שמתנהג כמו כלב, מה הוא עושה? לא מוכיח אותם. לא אומר להם אסור. למה? כי אם הוא יגיד להם אסור, מה יהיה? לא יביאו לו חתיכות בשר, לא ילטפו אותו, לא יקרו אותו לטיול עם רכב חדש של BMW. לכן מה הוא עושה? שותק. זה לא מנהיג, זה לא מלך. זה כלב שכל הזמן רוצה רק ליהנות ולא להנות ולא לזכות אחרים. מלך אמיתי מה הוא? לא רוצה ממכם כסף. לא רוצה את הכסף שלכם. אני רוצה, אני אתרום לכם. אני אתן לכם. אני אתן. לא רק שהוא לא לוקח כסף על ההרצאה, עוד משלם. עוד משלם. משלם נסיעות עליו, לוקח עליו. זה מלך. ואז הוא יכול לבוא ולדבר באמת כמו מלך. מלך אין עליו אלא השם אלוקיו. הוא לא מפחד, הוא לא חושש. זה ההבדל בין מלך לכלב שאנחנו צריכים ללמוד בפרשת שבוע. משה רבנו בהתחלה חשש שידברו חינוך ילדים. אבל מה? בהתחלה חשש שיהיה חילול השם, ידברו, אבל אחר כך חינוך ילדים זה מעל הכל. חינוך ילדים שזה מעל הכל, זה ישתלב ויסתדר יפה. משה רבנו, למרות כל מה שדיברו עליו, למרות כל מה שחשדו אותו באשת איש, המדרש אומר, והתעללו בו ודיברו עליו וביזו אותו ורבו איתו ועשו לו כל כך הרבה צרות. ומשה רבנו, תודה רבה על כל מה שאמרתם, תודה רבה על כל מה שדיברתם, תודה רבה על כל ההוצאות לאז. אני לא פרטנר בכלל, אני לא מדבר איתכם על כל המריבות. ואנחנו מה כי תלינו עלינו? מה אתם רוצים מאיתנו? אני כלום. אני כלום. אני כלום. מה זה אני כלום?
תריב איתנו, אני כלום. אני בא רק להנות אחרים, להנות אתכם. אני לא בא לקבל. לא חמור אחד מכם נסעתי. אני לא רוצה שום דבר, לא רוצה מתנות, לא רוצה שתבנו לי מטבח חדש, לא רוצה שתקנו לי מכונית, לא רוצה שתתנו לי אפילו שרוך של נעל. איך אמר אברהם אבינו, עם יחוט ועד שרוך נעל. כלום, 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 אני לא רוצה ממנו. וזה ההבדל של הצדיקים. לבין הצדיקים, לבין הרשעים. לבין מלך, בין מלך לכלב. יש דבר נוסף שאנחנו נלמד בפרשה, שבעצם אחרי שיתרו אמר את העצה שלו ומשה רבנו קיבל את העצה, משה רבנו קיבל את העצה, לא מוזכר אפילו פעם אחת שמשה רבנו לקח איזה קרדיט מהעצה לעצמו. הרי סוף סוף אם לא היה מקבל משה רבנו את העצה, זה לא היה נכנס לתורה, זה לא היה מוזכר בכלל. בא משה רבנו, מקבל את העצה, ומה הוא אומר? וישמע משה לכל חותנו, ויעש כל אשר אמר. לא כתוב, והוסיף עליו, והוריד, מדויק, מה שאמרת אני עושה, כן, כן, אני רושם, בדיוק מה אמרת, שרי עשרות, שרי חמישים, שרי מאות, שרי אלפים, מה שתגיד אני עושה. מה זה הענווה הזאת? בדרך כלל יש אנשים, בן אדם, אומר איזה משהו, אם הוא מצליח, פתאום אתה רואה שהרבה קופצים על זה. איך אומרים? הכישלון הוא יתום, וההצלחה יש לה הרבה הורים. כישלון יתום. מי שפך פה את זה? לא יודע. בן אדם מת, אין, כישלון יתום. אבל ההצלחה יש לה הרבה הורים. כן, זה אני, זה אני, כן, בטח. זה אני, אתה יודע שזה אני. כל אחד מחפש לנקס לעצמו את ההצלחה. כל אחד מחפש להגיד זה אני, זה אני, זה אני. פתאום פה אנחנו רואים משה רבנו, וישמע משה לכל חותנו, ויעז כל אשר אמר. הלו, מה זה הרעיון הגאוני הזה? כן, זה חמי, חמי אמר את זה. מה זאת אומרת חמי? אבל אם אתה לא היית מקבל את הרעיון הזה, זה לא היה קורה. אם אתה לא היית עושה את זה, זה לא היה קורה. ומי זה חמי? זה עובד אלילים הזה? אתה בטוח שאתה מקבל ממנו? מי היה שומע אותו בכלל? מי היה שומע את הבן אדם הזה שחי בטעות, שהוא חתיכה טעות מהלכת? מי היה שומע אותו? רק אתה, ורק בגלל... אז זה לפחות 50%. תגיד שזה הרעיון שלך? כלום. שרבנו כמו ילד. זה בא ללמד אותנו כמה אנחנו רחוקים ממידתו של משה. ולצערנו, כמה אנחנו, כמו שאמרנו, קרובים יותר לכלבים מלמלכים. והגמרא שאומרת, מן מלכי רבנן, היא כוללת גם את זה. אם אתה מלך אמיתי, תהנה אחרים. אל תהנה את עצמך רק כל הזמן. אם אתה משה אמיתי, תלמיד חכם אמיתי, אל תגנוב קרדיטים ממישהו אחר, גם ברוחניות. אמר פעם הסטייפלר, אומר בהתחלה בן אדם גונב חידושים, אחרי זה גונב ספר חידושים, את הספר עצמו, בהמשך לך תדע לאן יגיע. אני הוספתי, יש סיכוי אחר כך גם יגנוב את המחבר של החידושים, ימכור אותו לאיזה עבד באיזה מקום. למה? כי אין גבול למידות הרעות. אין גבול. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה כולנו באהבה לעובדו, בלבב שלם ובשמחה, אמן כן יהי רצון.